שמיים וארץ עושה שמיים וארץ עושה שמיים בארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. את אהרון ואת בניו לאמור, זאת תורת העולה, היא העולה. רוקד על המזבח כל הלילה עד הבוקר, ואיזה מזבח תוקד בו, ולבש הכהן מדובד מפני בד, ילבש על בשרו וירים את הדשן אשר תאכל האש, את העולה על המזבח ושמו אצל המזבח. חזק וברוך. בגדים אחרים והוציא את הדשן אל מחוץ למחנה, אל מקום טוב, והאש על המזבח תוקד בו, לא תכבה, ובער עליה הכהן עצים בבוקר וערך עליה העולה, והקטיר עליה חלביה של עמים, אש תמיד. אדוני יברכם. ברכה השם. ברכו את אדוני מבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני ברוך שמו. נתן התורה. אמן. וזאת תורה כמנחה, אקרב אותה בימי אהרון לפני אדוני אל פני המזבח, והרים ממנו וחצות פסול את המנחה ושמנה, ואת כל הלבונה אשר על המנחה והקטיר המזבח, ריח ניחוח אזכרתה על אדוני והנותרת ממנה. אוכלו אהרון ובניו מצות תאכל במקום קדוש, בחצר אוהל מועד יאכלו, לא תהפך המת חלקם, נתתי אותם לישי קודש קדשים מי כחטאת וקרא שם כל זכר ובני אהרון יאכלנה כל העם לדורותיכם ואישי אדוני כל אשר ייגבה מקדש. חזק וברוך. שברוך אתה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו, תורת אמת וחיי עולם נצמות בתוכנו. ברוך אתה אדוני.